מה המצב? שתי דוחות שיש. מה אני אגיד לכם? 3 חודשים שאני קמה ללכת לשחות בבריכה. היום התקשרתי לבריכה, אמרו לי, ג'ומביאל, אתה יכול לבוא לשחות? עליתי על האופניים, עליתי על האופניים ונסעתי לצד השני של העיר. קשרתי את האופניים לעמוד ליד החניה בינתיים ונכנסתי פנימה אל הפקיד. אמר, אני רוצה למדוד לך חום. לקח את המתחום, בדק לי חום, אין לי חום. אמרתי, מה? לקח את המתחום, בדק לי את החום ולא היה לי חום. אמרתי, מה? אולי זה כן אחרי נסיעה? הוא בדק על אצלו ולא היה חום, רק לי, לא היה חום, המתחום לא הראה כלום. ואמרתי לעצמי, מה נסגר? בסוף החלטנו שהכל בסדר, הוא נתן לי להיכנס. ואני כאלה אחרי נסיעה ארוכה אמרתי, בוא נשב קצת על הדשא להתאושש. הרמתי טלפון לחבר שאמר לי, ג'ומביאל, הבן שלי יש בר מצווה, תבוא. וככה השיחה התגלגלה, ואמרתי לו, שמע בן אדם, אני חושב שהגיע הזמן שיהיה לי רכב לנסוע ממקום למקום, להופיע, אם אני צריך להעביר את הציורים בשיטה ארוחה. וככה פטפטנו ופטפטנו ופטפטנו, שאלתי אותו מי מגיע לבר מצווה, והוא אמר לי מי, אמרתי, אנחנו נדבר. ככה אחרי שיחת התאוששות בדשא, אמרתי לו, אוקיי, אני נכנס לבריכה. לקח לי את גופתי, ועוד שנולדתי איתה ויצאתי מרחם אמי, אמא, וניגשתי לבריכה, שמח וטוב לב, שאני הולך לשחות אחרי 3 חודשים. אני נכנס לבריכה, ואז המציל אומר לי, חבוב, זאת שחיית נשים. וואלה קטע, אמרתי לו, וואלה קטע. ועל זה נאמר, you can't always get what you want. You can't always get what you want. But if you try so hard, משהו כזה, you get what you need. You can't always get what you want. You can't always get what you want. You can't always get what you want. But if you try so hard, get what you need. And when that girl in the reception with a glass of wine in her hand, אמרתי לו, גבר, אני אישה, תן לי להיכנס. אמר לי, נייט. אמר לי, לא. אמר לי, נו. אמר לי, לא. אז נכנסתי לסאונה ואחרי זה הלכתי להתקלח ועליתי על האופניים. נכנסתי לראשון, ממול ראיתי דלת, נשנת לי משם, היללתי כמו שועל והיא פתחה לי בעצמה. פשוט נכנסתי פנימה, איבדתי את נפשי שם. הציגה לי עוד זוג נוסף, אבי ואמא. ישבנו ואכלנו, התמלאתי צ'יפס,
עותק את יודעת, לא חשוב התוכן, העיקר הצוות ואיכות הביפס. וואו, כן, איכות הביפס. כשהלכו הוריה לא חיכינו רגע, מה שהיא קיבלה שם יישאר שלה. אחר כך התלבשתי, מוכרח לצאת החוצה, לתפוס איזה שמיים, לזרוק איזה מילה, לזרוק איזו מילה. תל אביב בבוקר, תל אביב בקיץ, ואני יודע שהכל זמני, יום אחד זה ככה ויום שני זה ככה. פתחתי את הרדיו, שמעתי את עצמי שר. פתחתי את הרדיו, שמעתי את עצמי שר. פתחתי את הרדיו, שמעתי את עצמי שר. השיר הזה נקרא טיול יפו, זה שיר של שלום חנוך. השיר הקודם נקרא You can't always get what you want, but if you try so much, you get what you need. שיר של הרולינג סטונס, האבנים המתגלגלות. ועל זה אני אומר, וואלה קטה, וואלה קטם, וואלה קטם. עכשיו תשמעו, אתם רואים אותי ככה, אבל הולך לצאת שיר בקרוב, נקרא אורות, חשמל וזר קורם. השיר האלמותי הזה שהיה בעיבוד עם טופים, עם בס, עם חשמליות, עם הפקה, צומצם ועבר רק לגיטרה, שזה סוכר. יש למה להמתין. Oh yeah.